אני אגיד לך, אם הייתי גאה לי בטלפון, הייתי אומר לך. חבר'ה, אני ממהר, בוא, אתה אילן. מה איתי, מה קרה? אני עומד פה שעות, עם פאה, עם גיטרה. קודם כל, זה באמת חשוב לי. לא, אני רוצה להגיד לך משהו. תודה. מה קרה? מתי יוצאים לדלק? עכשיו אנחנו מתחילים חזרה, איזה לדלק? אמרתם יוצאים לדלק. לא, קודם נעשה חזרה, אנחנו נצא לדלק. לא, אתם רק מורידים אותי. אני בא בטוב, אתם מורידים אותי כל הזמן. נעשה חזרה. קודם כל, אני מביא את המערכת שלנו. מה קרה? אז איך לפינת קידוש? למה אני תמיד לפינת קידוש? אתה זה מקום שלי לפינת קידוש. מהבאס כל היין זז ופלג. כן, חוץ מזה, קודם כל, אני רוצה להגיד לכם, באמת, כבר בזמן רציתי להגיד לכם, תודה על האוכל. כל פעם שאני מגיע לחזרה, אתם מרגעים משלך. ארוחת בוקר. בשבילך, אתה יודע מה, למה אם אתה לא אוכל, אין לי כוח לעשות תורנות. אין לי כוח, אבל אני רק עושה את כל התורנויות. אני עורך את השולחן, אני מפעל את השולחן, אני בפינת קידוש, אני עושה הכל. עכשיו מדריכים! איפה מדריכים? הוא לא רוצה לעשות תורנות. אתה לא עושה תורנות? אני לא עושה. אין בעיה.